בחנוכה במשך כל השבוע תתקיים בגן העיר מכירה מיוחדת של בגדי מעצבים יד שנייה. את המכירה הזו מארגנת יושבת ראש ויצו תל אביב, זהבה שילון. כל ההכנסות שלה קודש לילדים בסיכון. שלום, זהבה שילון. בוקר טוב. אז מה יהיה במכירה הזו? יהיו דברים נפלאים. למשל הבגד הזה שאני לובשת עכשיו, ולחשו לי שזה של בית האופנה לקרואה. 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 כן. כן. ואני גם יודעת שלקנות את זה עולה בערך 6,000 שקל. לא נכון. בחיי, איי, הנה. איי, כואב. הכל כתוב ובדוק, זאת אומרת. ומה יהיה המחיר של 300, הפריט הזה במחירה? 380 שקל, היית מאמינה? מאיפה מגיעים הבגדים הנפלאים האלה שימחרו? מאנשים נפלאים. אנשים נפלאים. נשים נהדרות במקרה הזה, כי רק בגדי נשים מפנות את הארונות, מכירות את הכתובת שלנו, מכירות את ויצו בתל אביב ובכל הארץ, ויודעות להביא את הדברים אלינו. ובאחת ההזדמנויות, אלה לא הבגדים לנזקקים, אבל גם יש הרבה נשים שלא יכולות, והיו מאוד רוצות להתקשט באיזה שם לקרואה, איך קוראים? לקרואה, ככה אמרנו. בבקשה, כן. והן יכולות לספק את הצורך ואת הרצון שלהן באותה חנות מאוד מיוחדת שלנו. איך התגלגלה היוזמה להקים חנות כזאת בחנוכה? החנות שלנו פועלת כל השנה על ידי מתנדבות. והמתנדבת הראשית, בחורה מקסימה, שמה מלי וקסלמן, שכבר מפעילה את החנות הזה עם צוות מתנדבות נהדרות 5 שנים. אמרה לי באחד הבקרים בדרך לעבודתה, זהבה, מה דעתך? את יודעת, בגן העיר, אני רואה לפעמים פה חנות סגורה, שם חנות סגורה. למה שלא נפנה? נתלבש, נפשוט. בבקשה. על חנות כזאת, כן. אני רוצה להגיד לך, שכולו היה טלפון אחד דרך דפי זהב להגיע להנהלה, ואז ביקשו ממני לכתוב 2 מילים, למחרת התשובה הייתה בכבוד. ומאז הכל היסטוריה. וזה הביא אותי לזה שאוקיי, אנחנו מוכרים בגדים, ההכנסות הן למען ילדים בטיפול, בסיכון, ויש לנו עוד קשת באמת רחבה. ביניהן יש אותן נשים מוכות. והבנתי דבר אחד, ששקית ניילון, ואני יודעת את זה ממקורותיי, ששקית ניילון זה דבר שרץ ואתה הולך איתו. אז עשיתם שקיות ניילון מיוחדות? בוודאי. והעלינו על זה את קו החירום, את מספר הטלפון של קו החירום. אבל זה עולה כסף. ואנחנו לא נוציא כספים, ומאיפה תבוא הישועה, ואיך אנחנו נפיק את זה. הכל תרומות? מצאנו ישועה, בטרסיטל, שאת זה, וסופגניות במאות, אנחנו מוציאים דרכם בחנוכה ובכל מיני אירועים אחרים. ובגדי מעצבים יד שנייה, כל הכסף לילדים בסיכון. תשמעי, איזה צופה התקשר ורצה לדבר איתך מהבית. בדרך כלל אנחנו לא מאפשרים לדברים כאלה לקרות, אבל במקרה הזה אנחנו נחרוג ממנהגנו. כן, שלום. הלו, כן. שלום. שלום. כן, מדבר זה משה מהמרכז. רציתי א' להחמיא לאישה, לזהבה, שהיא א' נראית נפלאה. לדעתי זאת המשפחה שלך. רגע, זה הילד שלי, כן. ירון. בוקר, ירון, אתה ער בשעות כאלה? אני גאה בך. זה לא רק ירון, זה גם אני ער. אני רוצה להגיד שהבגד כל כך מתאים לך, שאנחנו קונים לך, באים היום לחנות ואנחנו נקנה לך את הבגד, וכל הכבוד. אז תעשו לי טובה, לא לאחר. הפתיחה בשעה 11 בגן העיר, בדיר גלק, כי יהיו סופגניות ויהיו דברים טובים, ותראו את המתנדבות הנפלאות שלנו, שתעבודנה מ-10 בבוקר עד 8 בערב, יום-יום, 8 ימים. זה היה יגאל שילון, אגב, למי שאיכשהו לא זיהה את הכל מפת השעה המוקדמת, וזה בעליך הפרטי, שקנה לך עכשיו ג'קט. יופי. מה אני? סליחה, מה איתי? לך יש את זה. גם לך, את באה איתנו. איזה טישר, אתה תקנה לי. תודה רבה לך. זה הכנתי לך דמי חנוכה. תודה על דמי החנוכה, יגאל. וזה, אני מאמינה שכולנו אורות קטנים, וביחד אנחנו חוברים לאורך עד גדול. זהבה, תספרי קצת על הילדים שיהנו מההכנסות של המכירות האלה השבוע. ילדים. קבוצת הילדים המאוד ספציפית שעליה אני מדברת, אלה ילדים מגיל חובה, כיתה א', כיתה ב', שהסביבה הטבעית שלהם לא נותנת להם מענים מכל מיני סיבות מאוד קשות ואמיתיות. והם רק ילדים, והם ילדים מקסימים. ואתם נותנים להם גיבוי מאיזה סוג? קודם כל טיפול מקצועי, ארוחת צהריים, טיפול בעצם לכל מה שכרוך בפגיעה בהם.
כי הם גדלים בסביבה כל כך קשה, שהם לא, הם לא מתפתחים כמו שילד בסביבה רגילה מתפתח. ואנחנו שם בשבילם, אחרי הגן, אחרי בית ספר, עד שעות הערב, עם טיפול, עם משחקים, עם עזרה, עם שיחות. וכל ההכנסות ילכו לילדים האלה. בהחלט. ולאחרים. אז כמה שיהיה יותר, נוכל להרחיב את העירייה. אז מכירת בגדי מעצבים בגן העיר מתחיל היום. היום ב-11. באיזה שעות זה פועל? מ-10 בבוקר עד 8 בערב. נשמח לראות אתכם ודברים נהדרים. קיבלתי לקרואה. נחמד מאוד. יושבת בשביצו תל אביב, זהבה שילון, הרבה הרבה תודה לך. תודה. שבת הבוקר, אנחנו עוברים עכשיו לאלי עם סימה. היי סימה. בוקר טוב, כמה שאפשר. יוזמה חדשה ומאוד נחמדה וחשובה כאן בארץ, יוזמה של ויצו, שבדרך כלל שמה על סדר היום את האינטרסים של נשים. עכשיו היא עושה משהו קצת אחר, סדנה לאבות חד-הוריים, מדובר בגברים רווקים, גרושים או אלמנים, שמתמודדים עם גידול ילדים וצריכים עזרה בעניין הזה. נמצאים כאן אופיר דוידסקו, הוא מתמחה בטיפול משפחתי ומנחה את הסדנאות האלה. שלום לך, בוקר טוב. וגם מישל מלול, בוקר טוב. בוקר טוב. ואתה עברת את הסדנה הזאת. נכון. אני רוצה לשמוע ממך מה הפקת ממנה. מה הפקת? הרבה. המון אפשר להפיק מהסדנה הזאת. מגיע למקום שבכלל לא שומעים עליו בארץ. פעם ראשונה אחרי כל כך הרבה שנים שהוא עובד. את מגיעה, אני הגעתי לשם למען האמת בלי שום ציפיות, כי לא ידעתי לאן אני מגיע. די גם פעם ראשונה שגברים עושים את הדבר הזה. ואני אומר שכגודל הציפיות כן גודל האכזבות, ואני מעדיף שלא יהיו לי אכזבות, אז אני אגיע, אני אראה מה זה. יש לך שתי בנות, אתה גרוש, בנות. אחת מתגוררת אצלך. כיום אחת מתגוררת אצלי, כן. ומה... מה הוביל לצורך לפנות לעזרה? איפה הרגשת שאתה צריך עזרה או הדרכה? אני עברתי שנתיים מאוד קשות, שבשלבי הגירושים הגעתי למצב שעברתי שני ניתוחים תוך 24 שעות, מערכת העצבים בבטן קרצה, לא תפקדתי. On and off בבית חולים ובמיטה, בבית, עם עזרה מהמשפחה, אבל זה לא זה. וראית את זה כתגובה לגירושים, למתח והקושי של הפרידה? אני אדם שהוא, קודם כל אני מאוד משפחתי, אני אוהב את הקטע המרובה הזה של המשפחה, של בית, ילדים, אישה ושנים, והלך יופי, עד שזה הפסיק ללכת. והסדנה הזאת, הייתי צריך להגיע לשם, ואחד המנחים ביניהם היה כמובן אופיר, שהוא שינה לי את התפיסה העולמית בצורה מדהימה, מקצה לקצה. במה? תראי, אני הייתי טוב בהרבה דברים. היום אני עוד יותר טוב, הרבה יותר חזק. אופיר לא ריחם על 24 גברים בכלום. אופיר בעט ונתן בבטן הרכה של כל אחד ואחד מאיתנו מכה כדי שנוציא. זאת חוויה לראות 24 גברים בוכים ומספרים, וכשאתה שומע גבר אחר אומר, וואו, אם הוא עובר את הבעיות האלה, אז אני בעצם מתגמד לידו. את שומעת בעיה של מישהו, איך הוא טיפל בה, ואת קולטת, את אומרת, וואו, גם לי יש בעיה כזאת, אז הנה, קיבלתי פה פתרון. והוא פשוט הכניס כל אחד ואחד לפרופורציות. בזכותו הגעתי להרבה דברים. כשהוא מסתכל על גבר והוא שומע את הבעיה, והוא נותן לו את התשובה במקום, לא צריך טיפול מאוד ארוך. חלק כמובן צריכים להמשיך אחר כך בטיפול, אבל כשהוא הסתכל עליי למשל, והוא קלט שיש לי בעיה בשמיעה, והוא אמר לי, אתה מתעסק באמנות כשהוא לא מכיר אותי בכלל, ואתה צריך ללמוד ואתה צריך לעשות. ובאמת, דבר ראשון שעשיתי זה היה ללכת ולשמוע איפה אני יכול כן ללכת ללמוד. אז באמת, להגיע לאוניברסיטה לא הצלחתי כי אני עובד קשה, אבל אני היום לומד דרך ספרים בבית אריאלה למשל, ואני קורא על אמנות, שזה המקצוע שלי. זה פתח משהו. בוודאי. כתבתי שני ספרים. בעקבות זה. איך זה מתבטא בקשר שלך עם הבת שלך? כי הסדנה היא... הקשר הוא מצוין. על הורות. אבל היום אני הרבה יותר רגוע. פתחו לנו את העיניים, כמו שאומרים. זה, היום אני הרבה יותר רגוע עם הילדה. לא שלא הייתי רגוע, אבל עם הסביבה מסביב. עם המשפחה, עם החברים, עם העבודה. עם גרושתך. יש לי צוות שאני עובד איתם, צוות גדול. זה שיפר את היכולת שלך להתמודד עם אשתך לשעבר? להקשיב. קודם כל להקשיב. יושב אדם מולך, ואנחנו בדרך כלל יש לנו את האופי של אנחנו כבר יודעים מה הוא הולך להגיד, אנחנו כבר יודעים את התשובה מה הוא יגיד.
היום זה להקשיב עד הסוף ולעזור לאחרים, כי כשאתה מקבל עזרה, אתה מוכן לתת, ואם הנתינה היא גדולה, הקבלה היא עוד יותר. אופיר, אתה מלווה גברים שמתמודדים עם סיטואציה חד-הורית. מה הבעיות הקשות שחוזרות על עצמן שאתה רואה? יש שלוש בעיות מרכזיות. הבעיה המרכזית היא בכלל איך שאנשים נכנסים לתוך סיטואציה. זאת אומרת, גברים לא מסכימים לשתף פעולה אם הם רואים שאתה מתפרק. את המידע הזה קיבלתי מאבא שלי, שהיה מאמן כדורסל הרבה שנים, אריה דוידסקו. והרבה שנים התעסקתי עם, ראיתי איך הוא מתעסק עם האנשים הכי חשובים בספורט הישראלי. וראיתי שהם מתמודדים איתו. זאת אומרת, שיטת ההנחיה היא באמת שיטה של אימון, היא לא שיטה מכילה נגיד, או שיטה שהיא בקונספט יותר מעגלי. אתה נתקע, חוזר, אנשים לא מתפרקים, ואז הם משתפים איתך פעולה. זאת אומרת, אתה לא נחמד אליהם מדי, אתה יותר מדריך אותם, נותן להם הוראות? אני מאוד נחמד איתם, אבל אני בן. אני לא אומר להם, ומה אתה מרגיש, ובוא נדבר על זה. יש בעיה, אנחנו נכנסים. עובד עם מגבלות החומר, אתה אומר. עובד עם מגבלות החומר. בהנחה ששני קבעים לא דורכים אחד לשני על הצינור, אז אפשר להמשיך להשפריץ הלאה. זה הבעיה הראשונה, והרבה מאוד מטפלים מתקשים להבין את זה עם גברים. בנים קודם כל צריכים לראות שאתה שמה ואתה לא מתפרק. הרי שחטפת סטירה, אפשר להיות חבר שלך. בעיה נוספת, אמרת. בעיה נוספת זה כל הנושא של ללמוד מה שאנחנו לא יודעים, זה את כל המיומנויות הנשיות בכישורים החברתיים ובכישורים המשפחתיים. ואת הגבר המודרני עזב כבר את הקטע של המאצ'ו, וכמעט עזב את בואי תעשי לי קפה, אבל הוא עוד לא יודע לעשות קפה לילדים שלו. זה במשפט אחד. יש שם בעיה יותר עמוקה גם של איזה זהות של גבר, כן, איך היא תופס את עצמו, כן, כהורה, בהחלט. כאיש משפחה. בהחלט. גברים מגדירים את עצמם פעמים רבות מתוך המקצוע שהם מפרנסים ממנו. ברגע שהמסגרות מגדירות אותם משתנות, הם קצת מתבלבלים. עכשיו, אם תשאלי 10 גברים, מי אתה? הם יגידו לך, אני עובד ב... ובפריוריטי מאוד נמוך, יגידו, אני אבא של. פה המשקלים משתנים. זה מאוד בא לידי ביטוי בכל הקטע של תרופה מינית, מה שאני קורא לו. גם אצל גרושים וגם אצל אנשים נפרדים, יש תקופה ידועה, לפחות משתדלים שתהיה, הרוב זה לא מצליח, שמתרפים באמצעות מין מזדמן. עכשיו, גברים שיש להם ילדים בבית, מתקשים מאוד להתמודד בין שני הרצינות האלה. אחד, להיות אבא. זאת אומרת, בית מסודר, מוגדר, שלא כל שעתיים הילדה שלך בת ה-15 רואה מישהי אחרת ואת התחתונים שלה באמבטיה. והצורך השני הוא לשפוך עליך על הגויות. לשפוך עליך על הגויות או על הישראליות. זאת אומרת, יש כאלה מעדיפים צפופי פיגמנטים גם בימינו. מטעם המערכת אני אסתייג מהאמירה הזאת. תמשיך, כן. אוקיי, אז דיברת על העניין של זהות. לא, כי תמיד אומרים שגברים מעדיפים בלונדיניות. זה אייטם אחר, נזמין אותך לדבר על זה. לא, בגלל זה אמרת צפופות פיגמנטים. אוקיי, אז דיברת על איזה בעיה של זהות של גברים, לחוות את עצמם כהורים, כאנשי משפחה. מה העניין השלישי שאתה מנסה לטפל בו? כי יש לך 5 ימים לסדנה הזאת. אני עושה בסדנה הזאת את הסדנה אולי המסובכת במובן של האימות. אנחנו מתעסקים בשאלה מאוד פשוטה, זה מה אתה עושה, לא מה אתה מרגיש, לא מה אתה רוצה, אין חצי הרעיון בסדנה הזאת. אני מתייחס לאנשים באותה רמה שאני מתייחס לסמנכלים בחברות ניהוליות, שאני אומר, השורה התחתונה שלך מה היא? ואז בוא נראה איך אתה מגדיר את עצמך מתוך מה שאתה עושה. אני אתן לך דוגמה עלייך, למשל, אפשר? בוודאי. יש פרק מסוים בתוכנית הזאת שאת, נגיד, קצת פחות אנרגטית, כמו שהיית במדיות אחרות. אז ההגדרה שלך זה שאת פחות אנרגטית. נשארת אותה אינטליגנטית, את מאוד נחמדה, יש לך חוש הומור. תמשיך, תמשיך. אבל את פחות אנרגטית. זאת אומרת שהביטוי שלך כמנחה הוא פחות אנרגטי. אני חושבת שהביטוי הוא של השעה, אבל בואו נחזור לסדנה. זאת אומרת, זה לא משנה, מבחינתי כלקוח, את פחות אנרגטית. בתוכניות האחרונות יש גרף שיפור. זאת אומרת שהיכולת האנרגטית שלך משתפרת. זה נשמע כאילו אתה לוקח מודל עסקי, ארגוני, ומעביר אותו לחיי רגש. זה עובד? כן, עובדה. זאת אומרת, אני מדבר עם הבנות מאחורי הקלעים כאן, ואני אומר, איך עינב גיא? אז היא אומרים לי, בזמן האחרון היא השתפרה. עכשיו, אם אני לוקחים את הקטע הזה, והיינו מודדים אותך, מאוד השתפרת. תגיד, יש איזו בעיה ראשונית שצריך להתגבר עליה? כשמגיעים גברים, פתאום 24-25 גברים יושבים, אמורים להתחיל לחשוף את עצמם, כן, לדבר על כן, עצמם, כן. מישל מדבר על גברים שבוכים בפרהסיה. כן. יש שם איזו התנגדות שאתה צריך לפצח? זה לא כל כך לפצח. גברים יודעים מצוין להתארגן לקבוצה משימתית, אפרופו ציידים. וכמו שקושניר אומר, נשים מלקטות וגברים ציידים, גברים לא יודעים להתארגן בקבוצה של מלקטים, לא יודעים להתארגן בקבוצה שבה עושים דברים שהיא לא משימתית. בקבוצה משימתית יש מנהיג, הוא הורג את הדוב, והשאר פושטים את האור שלו, 2 עושים מנגל ואחד מביא בירות. בזה אנחנו מצוינים. אנחנו לא יודעים לשבת במעגל נשי ולנהל דיאלוג שמדבר על ההרגשות שלנו, שלא צריכים להביא אותנו למשימה מוגדרת. והמשוכה הראשונה שאנחנו צריכים לעבור, זה ללמוד לעבוד בקבוצה של מלקטים ולא בקבוצה של ציידים. במשפט, כאיש מקצוע, אתה יכול להגיד,
חלק מהאנשים לפחות, אחרי חמישה ימים יוצאים הורים יותר טובים לילדים שלהם, כי בסופו של דבר אנחנו רוצים לשפר את החיים של הילדים האלה. זה קצת יהיה יהירות. וגם של ההורים. זה קצת יהיה יהירות וחוצפה. אחרי חמישה ימים האנשים יוצאים עם נקודת מבט חדשה על המשימות שלהם בחיים. מישל, למי היית ממליץ על הסדנה הזאת? מי זקוק לה, לדעתך? כולם. קודם כל, צריך לברך את ויצו על זה שהם עשו את זה למען הגברים והנשים כמובן. למרות שזו, זה סך הכל פעם שנייה שיש את הסדנה הזו. ואני ממליץ אותה לגברים ונשים ביחד. אבל מאחר ונשים מקבלות כבר כמעט את הכל, אז ניתן את זה לגברים, כי המקום מאוד לא מוכר, הוא לא ידוע. והוא נמצא במרכז הארץ, ואין שום סיבה שלא יספרו עליו ויגידו על מקום שיכול לתת לך כלים. השאלה ששאלת מקודם, מה מקבלים בחמישה ימים משתנים? אנחנו מקבלים כלים, ובכלים האלה אנחנו צריכים להשתמש, ואם לא נשתמש בהם, לא נדע לפעול אחר כך. וקיבלתי כלים, ואני משתמש בהם, ואני מנצל אותם. טוב לשמוע. ואתה תנחה פעם קבוצה של נשים, ואז נראה אותך חכם על גברים. תודה רבה לשניכם. תודה רבה. אני רוצה משפט אחד. בבקשה. תודה רבה לויצו עולמי, לויצו ישראל, וכמובן לגברת יונס, נלי, שהיא יוצאה למעננו המון והכל. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים לפרסמות, תכף חוזרים. שלום לכם. הערב בשעה 8:30 תשודר כאן בערוץ 2 תחרות מלכת היופי של ישראל. האורחת שלנו כאן באולפן הייתה מלכת היופי השנייה של ישראל, היום נשיאת ארגון ויצו העולמי, ועדיין נורא יפה. ערב טוב, מיכל מונדאי. תודה. קודם כל תודה על המחמאה. ערב טוב ומבורך. תראי את הטקס הערב, זה מסקרן אותך לראות? זה אולי מסקרן אותי, אבל הערב אני הולכת עם הבן שלי לאופרה. באופרה דוחה יופי, את אומרת. נכון, דוחה הכל. מיכל, נבחרת כמעט לתואר הזה בשנת 51. נכון. 1951. איזו משמעות הייתה לזה אז, להיות מלכת יופי? זה היה דבר חדש, אני חושבת שאנשים לא ידעו איך להתייחס לזה. כמובן שתמיד יש ציניות לגבי נושאים כאלה, וגם הייתה ציניות, אבל גם הייתה התרגשות מסוימת, מלכת יופי ישראלית. הייתה ציניות אז? הייתה איזו נימה מושחזת כזה, כזאת כן, של עיתונאים, של אנשים בסביבה? בוודאי, התמונה שלך מופיעה בעיתון, ולמחרת עוטפים בעיתון הזה דג מלוח, או היום כבר לא עוטפים בעיתון, אני חושבת, לא, אני לא יודעת. לא, אני לא יודעת אם אי פעם עשו את זה. בכל אופן, זה מסוג הבדיחות הרעות. תגידי, מתי פעם אחרונה ראית את הרגעים האלה, את ההכתרה שלך? מתי פעם אחרונה? צפית בקטע הזה, בהכתרה שלך לתואר לא צפיתי, היופי. לא הייתה טלוויזיה, לא היה שום דבר, לא צפיתי בשום דבר. אז יש בואי. לי כמה תמונות. בואי, בואי תראי משהו, מיכל מודעי איתן, בואי תראי. כן? כן, כן. הנה עוברות לפניך יפהפיות הארץ, הצופה. מי ביניהן הראויה להיות מלכת היופי לשנה זאת? אולם אוהל שם שהיה מלא עד אפס מקום, קיבל במחיאות כפיים סוערות את החלטת השופטים כי מלכת היופי השנה תהיה מיכל הראל הריסון, בת ה-20. באותו מעמד נבחרו גם מלכות היופי של שלושת הערים וסגניותיהן. מיכל הראל בת ירושלים ודור שישי בארץ הודתה לאחר ההכתרה כי הינה חלשה מרוב התרגשות. יש לשער כי גם מתחרותיה כך.
כמה יפה. אני אף פעם לא ראיתי את זה, לא ידעתי שזה קיים, לא ידעתי שצילמו. ראית? ראית מה זה? מה היה בך אז, את חושבת, שכבש את ליבם של השופטים והקהל בסערה? מלבד יופי חיצוני, כמובן. אני מנסה לשחזר איך, מה היה התהליך אז. אנחנו נפגשנו עם השופטים כמה וכמה פעמים, ושאלו הרבה שאלות, ואני חושבת שחיפשו משהו מעבר ליופי, כי אני לא יודעת אם הייתי הכי יפה, בכל אופן לא ראיתי את עצמי כהכי יפה, אבל כנראה שראו בי דברים אחרים שאולי אחר כך באו לידי ביטוי. את גדלת במשפחה דתית, היה בזה משהו מפתיע? להיות פתאום מועמדת בתחרות יופי, או שבסביבה שלך לא התייחסו לזה באיזה אופן מוזר? או, התייחסו לזה בצורה מאוד מאוד שלילית, אבל הוריי תמכו בי. כלומר, אני באתי לשאול, הייתי ילדה מאוד ממושמעת. שאלתי את הוריי אם לא אכפת להם ש... לא, הסיפור היה כזה. אני נבחרתי לאחת מ-10 הראשונות, למרות שלא לא השתתפתי בהתמודדות עד אז. ובאתי ואמרתי להוריי, נבחרתי לאחת מ-10 היפות בישראל. ומאוד שמחו לשמוע, אמרתי, אני הולכת לתחרות מלכת היופי, והם קיבלו את זה. היחידי שהייתה לו ביקורת, זה היה סבא שלי שאמר, את מלכת יופי. אמא שלך הייתה צריכה להיות מלכת יופי, היא באמת הייתה אישה יפהפייה. אבל במשפחה לא הייתה שום ביקורת, אבל בסביבה כן, בוודאי. נבחרת למלכת יופי כיהנת במשך שנה, הסתובבת, ראית עולם. קצת אחרי שנגמרה השנה הזאת ניסית ליצחק מודעי, כן. ומאותו רגע הפכת לרעייתו, להכרת נכון. בית, לאם ילדיו. זאת הייתה החלטה מודעת, מיכל, להקדיש כן, את עצמך כן. לעניין הזה? אני חושבת שמלכתחילה אני הכנסתי לי לראש, זאת אומרת, עשיתי על עצמי עבודה. של שטיפת מוח, גברת, השנה הזאת תיגמר, את מסירה מעל ראשך את הכתר ואת הופכת להיות כאחד האדם. וכך עשיתי, זאת אומרת, היה ברור לי מלכתחילה שאני לא רוצה לעסוק בנושא הזה, לא להיות דוגמנית ולא שום דבר אחר שקשור ליופי, ועברתי לדברים אחרים לגמרי. והחלטה להיות ראייה ואם במשרה מלאה, הייתה משהו שחשבת עליו? קיבלת כן, החלטה כזאת לשים, כן. נגיד, שאיפות פרטיות שלך כן, בצד? כן, בהחלט, בהחלט. תסבירי את הבחירה הזאת אני היום. אני חושב שזה חלק מחינוך. זה החינוך שהרבה מבנות הדור שלי קיבלו. אני כמובן את ילדיי כבר חינכתי אחרת. אבל באותם הזמנים היה ברור שזה תפקיד חשוב של אישה. להיות ראייה טובה, להיות אם טובה. זהו. עשית קריירה בשלב יותר מאוחר, את היום אמרנו, נשיאת ארגון ביצוע עולמית. יש לך חרטות לפעמים על הבחירה שעשית אז, בגיל 21-22? לגמרי לא, לגמרי לא. אני חושבת שהתמזל מזלי, שיכולתי לעסוק בדברים שאני עוסקת בהם עד היום. זה נותן לי הרבה מאוד סיפוק. מין תחושה של, אני מחסירה משהו. אני תמיד הרגשתי שאני קיבלתי מתנה, שאנשים טובים אליי, ש... קיבלת מתנה מה ביופי החיצוני שלך? ביופי החיצוני, ובכך שאני מתקשרת טוב עם אנשים. ואני חשבתי שהעבודה ההתנדבותית הזאת מאוד מתאימה לי. ואני גם חשבתי אולי בחוסר צניעות שיש לי איזושהי השפעה על הצעירות, אולי גם על הצעירים, אבל בוודאי על הצעירות, ושיותר ויותר נשים תראינה בעבודה התנדבותית. אפילו משאלת חיים, משאלת נפש. את ליווית את הקריירה הפוליטית של יצחק מודעי, שהייתה סוערת ודרמטית עם הצלחות גדולות ואכזבות מרות וסכסוכים גדולים. כשאת מסתכלת אחורה על החיים האלה, מה זה דרש ממך? איזה מחיר זה טבע ממך? קודם כל, זה דרש מכל המשפחה מחיר כבד מאוד מבחינת רמת החיים שלנו, כי לפני זה יצחק היה מנהל מפעל אמריקאי. והמשכורת שלו הייתה גבוהה, ואנחנו חיינו חיים מאוד נוחים. וידענו, זאת אומרת, הילדים ואני ידענו, שאם יצחק הולך לפוליטיקה, אנחנו נצטרך לוותר על הרבה דברים. ומבחינת התובנות של הקריירה שלו, האמוציות בתוך ההתנהלות הזאת? האמת היא שאילו יצחק היה שואל אותי, אני הייתי אומרת, אל תלך בכיוון הזה, אתה יכול לתרום הרבה למדינת ישראל, בלי להיכנס לקלחת הפוליטית. אבל היום בדיעבד אני חושבת שיצחק החליט החלטה נכונה כשהוא בכל זאת התעקש שהוא הולך לפוליטיקה.
אנחנו כמובן לא התנגדנו, רק הצענו לו לא ללכת בכיוון הזה. שילמת מחיר אישי על זה? גם מחיר אישי, כן, בהחלט. בהחלט. איזה? מפני שקודם כל החיים שלנו לא היו רגועים, החיים שלנו תמיד היו סוערים, עם כותרות בעיתונות, ויצחק היה אדם שמאוד משך אש. אם זה היה מוצדק או לא מוצדק, אני לא אתייחס לזה עכשיו. אבל את היית בקו האש, כראייתו. אבל אני הייתי... לא, אני לא יכולה לומר שהייתי בקו האש, אני חייבת לומר ש... עליי פחות או יותר חסו, התקשורת הייתה מאוד טובה אליי לאורך כל השנים. יצחק נפטר לפני מספר שנים. חייתם יחד, אם אני מדייקת, 46 שנה, זה נכון? 46 וחצי שנה, היינו נשואים 45 איך שנה. איך מסתגלים אחרי תקופה כזאת לחיים לבד, מיכל? קשה לי להגיד לבד, מפני שיצחק עדיין איתי. למרות שבמים לאו 4 שנים, יצחק עדיין איתי. וחוץ מזה, אני אישה מאוד מאוד עסוקה. כשאני חוזרת סוף סוף בלילה הביתה, אני לא מרגישה את הבדידות. כי אני כל היום עם אנשים, אני הרבה מאוד בנסיעות, ובכלל אורח החיים שלי הוא כזה שאני אינני חשה בבדידות. העצמאות הזאת הייתה שם תמיד, או שאחרי פטירתו היית צריכה להתרגל? לחיים הזאת לא, כאישה לבד. לא, אני הייתי עצמאית. להיות אשת פוליטיקאי, בעיקר אשת שר אוצר, שעסוק, אפשר לומר, 24 שעות ביום, את לומדת להיות עצמאית. נסעתי הרבה לבד, נסעתי בשליחויות ויצו לבד. ומבחינות מסוימות לא הייתי עצמאית. יצחק קיבל על עצמו את כל הנושאים הכלכליים של הבית, וזה היה בשבילי קושי, אבל... למדתי. העבודה שאת עושה כנשיאת ויצו בשנים האחרונות עוזרת איכשהו להתמודדות עם השבר הזה? הוא גם נפטר במוות נורא פתאומי, בלתי צפוי. מאוד מאוד עוזרת, מאוד עוזרת, כי אחרי השבעה חזרתי לשולחן שלי, לכיסא שלי, וכיוון שיצחק לא היה חלק מהחדר הזה, לא היה חלק מהעבודה שלי, אני חושבת שזה מאוד עזר לי, כי המשכתי בפעולות שעסקתי בהן קודם. אולי השקעתי את עצמי עוד יותר לתוך העבודה. מה הכי קרוב אלייך מכל התחומים שויצו עוסקת בהם? ילדים, קשישים, מעמד האישה, לימוד במשפחה? מה הכי נוגע לך? אישית, טעם אישית. אני לא פעם שואלת את עצמי מדוע. היום המצב הכלכלי מאוד קשה. אני שואלת את עצמי, אם נצטרך לוותר על חלק מהפעולות, בגלל מצב כלכלי קשה, על מה הייתי מוותרת? מאוד קשה לי לענות. נשים מוכות, למשל, זה נושא שמאוד קרוב לליבי. מעונות יום שמאפשרים לנשים לצאת לעבודה, ושמאפשרים לילד להתחיל את חייו בצורה הרבה יותר מסודרת. בתי הספר וכפרי הנוער שלנו, מועדוני הנוער, כל העבודה שויצו ישראל עושה בנושא מעמד האישה ובכלל. קשה לך לבחור. על מה, על מה, מוותרים אלוהים אדירים. כנשיאת ויצו את מסתובבת הרבה בעולם, עוסקת הרבה בגיוס כספים. קשה לגייס כספים לישראל היום עם כל הבעיות התדמיתיות שאנחנו סובלים מהן? את נאנחת, תסבירי את ההנחה. אני נאנחת, מפני שרק אתמול בלילה חזרתי מלונדון, ואני חייבת לומר שכישראלית היה לי מאוד קשה בלונדון. למרות שאני הייתי רק בקרב יהודים, לא חשתי שם באנטישמיות ולא חשתי בשום דבר שלילי כלפיי באופן אישי. אבל כשמתחילים לשאול אותי כל מיני שאלות קשות, כמו מדוע הצבא שלכם מתנהג כפי שהוא מתנהג, והאם לא די לכיבוש, והאם לא הגיע הזמן לסגת מההתנחלויות וכו' וכו'. את מדברת על שאלות שנשאלות מתוך הקהילה היהודית שם. מתוך הקהילה היהודית. שאמורה לתרום כספים. בדיוק, מפני שהם מאוד סובלים שם מאנטישמיות, והם כאילו מחפשים תשובות לשכנים שלהם, לחברים שלהם, הלא יהודים. והם בהחלט, למרות שצר להם על כל הסבל שלנו ועל הפיגועים וכו', עם כל זה, הם מרגישים לא נוח. לא נוח כיהודים שצריכים להגן על מה שישראל עושה, כשהם לא תמיד מסכימים עם מה שישראל עושה. בפרויקטים שאתם עושים כאן, יש כאלה שמבחינתך כישלון? פרויקטים שקרסו? לא, לא. מה שכן, לפעמים צריך ללכת קדימה. יש נושאים חדשים שצריך לעסוק בהם,
ויש נושאים שאולי אפשר לוותר עליהם. פעם למשל היינו עוסקות הרבה מאוד בהדרכת נשים לכלכלת בית, כל מיני נושאים שהיום אפשר בלעדיהם. היה ניסיון להקים בית ספר יהודי ערבי ביפו, שבסופו של דבר נכשל דווקא בגלל ההורים היהודים, לא? לא בית ספר, מעון יום. כן, מעון יום. ומה קרה איתו? יש קושי, לא שהוא נכשל, אבל יש קושי. הורים יהודים שאומרים, אנחנו לא רוצים שהילדים שלנו יהיו יחד עם ילדים ערבים. אגב, הייתה לנו גם בעיה עם יהודים, אימהות ישראליות, שלא רצו שילדים יוצאי אתיופיה יהיו באותו מעון. עטוף יוצאים לפרסומות, אבל עוד לפני זה, ויצו מתעסקת המון בקליטת עלייה, באינטגרציה. קשה לך לראות את הגזענות, את הפערים, את הניכור של רובנו לעלייה הזאת? מאוד קשה לי, מפני שאנחנו עוסקות הרבה מאוד בנושא של צמצום פערים, לא רק בקרב היהודים, אלא גם בקרב המיעוטים. למשל, אנחנו עובדות עם הבדואים, עם הצ'רקסים, עם הדרוזים, עם הערבים באופן כללי. די לדפוק את הראש בקיר. בבקשה? די לדפוק את הראש בקיר מבחינת התחומים האלה כאן בארץ. לא, לא. יש הרבה מקומות שבהם אנחנו מצליחות, ויש בעיקר בקרב המגזר הדרוזי, אנחנו עושות עבודה נהדרת, וזה מתקבל גם בצורה מאוד חיובית. אבל לפעמים זה יוצר בעיות. מיכל מודיין יוצרת אותך לרגע, אנחנו יוצאים לפרסומות ותכף נמשיך. תודה. שלום לכם, אנחנו כאן עם מיכל מודיעין, שוב שלום לך. בואי נדבר עוד רגע על יופי. יש טענה שאומרת שלאישה יפה קשה הרבה יותר להתבגר, היא כאילו מאבדת יותר. זה נכון, את חושבת? זה נכון אם היא שמה את כל יהבה על היופי. אם היא מפתחת תכונות אחרות, ואם היא שלמה עם עצמה, אני לא חושבת שזה צריך להפריע, עוד קמת, פחות קמת. אבל כן, כמובן שאישה יפה, מסתכלים עליה במיקרוסקופ ומחפשים מה לא בסדר ומה התווסף שלא צריך להיות שם. עד כמה את מתעסקת בזה היום? בהופעה החיצונית, בשימור ההופעה החיצונית, בלהיות יפה? אין לי זמן. הלוואי והיה לי זמן. הייתי עושה הרבה, אני מודה ומתוודה, הייתי עושה הרבה יותר. אבל פשוט אין לי זמן. מה שאני כן מאוד מקפידה זה על היגיינה של האור, על ניקוי האור, אבל לא מעבר לזה. שאלה לסיום, אני יכולה לשאול שאלה רכילותית, תרשי לי אחת. למה לא? אנחנו ניתן לך הזדמנות להגיב על שמועה עקשנית ביותר ששוטפת את המדינה בחודשים האחרונים, ואי אפשר להתעלם ממנה עוד דקה נוספת, על קשר רומנטי בינך לבין ראש הממשלה, יש לך הזדמנות להגיב. מיכל מודעי. כבר הגבתי כל כך הרבה פעמים, אני אגיב עוד פעם בשידור, אחת. בשידור, כן. אני אמרתי לא היה ולא נברא, וגם אריק שרון בעצמו הכחיש את זה. מדי פעם אנחנו נפגשים באירועים, אם זה ממלכתיים או אחרים, והוא לוחץ את ידי, לפעמים אפילו נותן נשיקה, אבל אנחנו חברים כל כך הרבה שנים. אבל אפילו שני ילדייך באו עם הסיפור הזה הביתה, אני מבינה. נכון, הם מאוד כעסו, הם אמרו, כולם מדברים על זה, אמא. אנחנו צריכים להיות האחרונים לדעת שיש לך רומן עם אריק? טוב, הם מהר מאוד השתכנעו שזה לא היה ולא נברא. אז את מכחישה בתוקף. מכחישה בתוקף. בפני הילדים ובציבור בכלל. נכון. מיכל מודיעין, אני מודה לך מאוד על השיחה. תודה רבה. תודה רבה גם לכם. להתראות. Thank you.
שלום לכם. הערב בשעה 8:30 תשודר כאן בערוץ 2 תחרות מלכת היופי של ישראל. האורחת שלנו כאן באולפן הייתה מלכת היופי השנייה של ישראל, היום נשיאת ארגון ויצו העולמי, ועדיין נורא יפה. ערב טוב, מיכל מונדאי. תודה. קודם כל תודה על המחמאה. ערב טוב ומבורך. תראי את הטקס הערב, זה מסקרן אותך לראות? זה אולי מסקרן אותי, אבל הערב אני הולכת עם הבן שלי לאופרה. באופרה דוחה יופי, את אומרת. נכון, דוחה הכל. מיכל, נבחרת לתואר הזה בשנת 51. נכון. 1951. איזו משמעות הייתה לזה אז, להיות מלכת יופי? זה היה דבר חדש, אני חושבת שאנשים לא ידעו איך להתייחס לזה. כמובן שתמיד יש ציניות לגבי נושאים כאלה, וגם הייתה ציניות, אבל גם הייתה התרגשות מסוימת. מלכת יופי ישראלית. הייתה ציניות אז? הייתה איזו נימה מושחזת כזאת של עיתונאים, של אנשים בסביבה? ודאי, התמונה שלך מופיעה בעיתון, ולמחרת עוטפים בעיתון הזה דג מלוח, או... היום כבר לא עוטפים בעיתון, אני חושבת. לא, אני לא יודעת אם אי פעם עשו את זה. בכל אופן, זה מסוג הבדיחות הרעות. תגידי, מתי פעם אחרונה ראית את הרגעים האלה, את ההכתרה שלך? מתי פעם אחרונה? צפית בקטע הזה, בהכתרה שלך לתואר מלכת היופי. לא צפיתי, לא הייתה טלוויזיה, לא היה שום דבר, לא צפיתי בשום דבר. אז יש לי כמה תמונות. בואי תראי משהו, מיכל מודעי איתן, בואי תראי. כן? כן, כן. הנה עוברות לפניך יפהפיות הארץ, הצופה. מי ביניהן הראויה להיות מלכת היופי לשנה זאת? אולם אוהל שם שהיה מלא עד אפס מקום, קיבל במחיות כפיים סוערות את החלטת השופטים כי מלכת היופי השנה תהיה מיכל הראל, הריסון, בת ה-20. באותו מעמד נבחרו גם מלכות היופי של שלושת הערים וסגניותיהן. מיכל הראל בת ירושלים ודור שישי בארץ הודתה לאחר ההכתרה כי הינה חלשה מרוב התרגשות. יש לשער כי גם מתחרותיה כך. כמה יפה. אני אף פעם לא ראיתי את זה, לא ידעתי שזה קיים, לא ידעתי שצילמו. ראית? ראית מה זה? מה היה בך אז את חושבת שכבש את ליבם של השופטים והקהל בסערה? מלבד יופי חיצוני כמובן. אני מנסה לשחזר איך... מה היה התהליך אז? אנחנו נפגשנו עם השופטים כמה וכמה פעמים, ושאלו הרבה שאלות, ואני חושבת שחיפשו משהו מעבר ליופי, כי אני לא יודעת אם הייתי הכי יפה, בכל אופן לא ראיתי את עצמי כהכי יפה, אבל כנראה שראו בי דברים אחרים, שאולי אחר כך באו לידי ביטוי. את גדלת במשפחה דתית, היה בזה משהו מפתיע להיות פתאום מועמדת בתחרות יופי? או שבסביבה שלך לא התייחסו לזה באיזה אופן מוזר? או, התייחסו לזה בצורה מאוד מאוד שלילית, אבל הוריי תמכו בי. כלומר, אני באתי לשאול, הייתי ילדה מאוד ממושמעת. שאלתי את הוריי אם לא אכפת להם ש... לא, הסיפור היה כזה. אני נבחרתי לאחת מעשר הראשונות, למרות שלא השתתפתי בהתמודדות עד אז. ובאתי ואמרתי לו, ראי, נבחרתי לאחת מעשר היפות בישראל. ומאוד שמחו לשמוע, אמרתי, אני הולכת לתחרות מלכת היופי, והם קיבלו את זה. היחידי שהייתה לו ביקורת, זה היה סבא שלי שאמר, את מלכת יופי. אמא שלך הייתה צריכה להיות מלכת יופי, היא באמת הייתה אישה יפהפייה. אבל במשפחה לא הייתה שום ביקורת, אבל בסביבה כן, בוודאי. נבחרת למלכת יופי כי הנט במשך שנה הסתובבת, ראית עולם. קצת אחרי שנגמרה השנה הזאת ניסית ליצחק מודעי, כן. ומאותו רגע הפכת לרעייתו, להכרת נכון. בית, לאם ילדיו, במשרה מלאה. זאת הייתה החלטה מודעת, מיכל, להקדיש כן, את עצמך כן. לעניין הזה? אני חושבת שמלכתחילה אני הכנסתי לי לראש, זאת אומרת, עשיתי על עצמי עבודה. של שטיפת מוח, גברת, השנה הזאת תיגמר, את מסירה מעל ראשך את הכתר ואת הופכת להיות כאחד האדם. וכך עשיתי, זאת אומרת, היה ברור לי מלכתחילה שאני לא רוצה לעסוק בנושא הזה, לא להיות דוגמנית ולא שום דבר אחר שקשור ליופי.
ועברתי לדברים אחרים לגמרי. והחלטה להיות ראייה ואם במשרה מלאה, הייתה משהו שחשבת עליו? קיבלת כן, החלטה כזאת לשים, כן. נגיד, שאיפות פרטיות שלך כן, בצד? כן, בהחלט, בהחלט. תסבירי את הבחירה הזאת היום. אני חושב שזה חלק מחינוך. זה החינוך שהרבה מבנות הדור שלי קיבלו. אני כמובן את ילדיי כבר חינכתי אחרת. אבל באותם הזמנים היה ברור שזה תפקיד חשוב של אישה. להיות ראייה טובה, להיות אם טובה. זהו. עשית קריירה בשלב יותר מאוחר, את היום אמרנו, נשיאת ארגון ביצוע עולמית. יש לך חרטות לפעמים על הבחירה שעשית אז בגיל 21-22? לגמרי לא. לגמרי לא. אני חושבת שהתמזל מזלי, שיכולתי לעסוק בדברים שאני עוסקת בהם עד היום. זה נותן לי הרבה מאוד סיפוק. מין תחושה של... אני מחסירה משהו. אני תמיד הרגשתי שאני קיבלתי מתנה, שאנשים טובים אליי, ש... קיבלת מתנה מה, ביופי החיצוני שלך? ביופי החיצוני, ובכך שאני מתקשרת טוב עם אנשים. ואני חשבתי שהעבודה ההתנדבותית הזאת מאוד מתאימה לי. ואני גם חשבתי אולי בחוסר צניעות שיש לי איזושהי השפעה על הצעירות, אולי גם על הצעירים, אבל בוודאי על הצעירות, ושיותר ויותר נשים תראינה בעבודה התנדבותית, אפילו משאלת חיים, משאלת נפש. את ליווית את הקריירה הפוליטית של יצחק מודעי, שהייתה סוערת ודרמטית עם הצלחות גדולות ואכזבות מרות וסכסוכים גדולים. כשאת מסתכלת אחורה על החיים האלה, מה זה דרש ממך? איזה מחיר זה טבע ממך? קודם כל, זה דרש מכל המשפחה מחיר כבד מאוד מבחינת רמת החיים שלנו, כי לפני זה יצחק היה מנהל מפעל אמריקאי, והמשכורת שלו הייתה גבוהה, ואנחנו חיינו חיים מאוד נוחים, וידענו, זאת אומרת, הילדים ואני ידענו, שאם יצחק הולך לפוליטיקה, אנחנו נצטרך לוותר על הרבה דברים. מבחינת התובנות של הקריירה שלו, האמוציות בתוך ההתנהלות הזאת? האמת היא שאילו יצחק היה שואל אותי, אני הייתי אומרת, אל תלך בכיוון הזה, אתה יכול לתרום הרבה למדינת ישראל, בלי להיכנס לקלחת הפוליטית. אבל היום בדיעבד, אני חושבת שיצחק החליט החלטה נכונה, כשהוא בכל זאת התעקש שהוא הולך לפוליטיקה. אנחנו כמובן לא התנגדנו, רק הצענו לו לא ללכת בכיוון הזה. שילמת מחיר אישי על זה? גם מחיר אישי, כן, בהחלט, בהחלט. איזה? מפני ש... קודם כל, החיים שלנו לא היו רגועים, החיים שלנו תמיד היו סוערים, עם כותרות בעיתונות, ויצחק היה אדם שמאוד משך אש. אם זה היה מוצדק או לא מוצדק, אני לא אתייחס לזה עכשיו. אבל את היית בקו האש, כרעייתו. אבל אני הייתי... לא, אני לא יכולה לומר שהייתי בקו האש, אני חייבת לומר שעליי פחות או יותר חסו, התקשורת הייתה מאוד טובה אליי לאורך כל השנים. יצחק נפטר לפני מספר שנים, חייתם יחד, אם אני מדייקת, 46 שנה, זה נכון? 46 וחצי שנה, היינו נשואים 45 שנה. איך מסתגלים אחרי תקופה כזאת לחיים לבד, מיכל? קשה לי להגיד לבד, מפני שיצחק עדיין איתי. למרות שבמים לאו 4 שנים, יצחק עדיין איתי. וחוץ מזה, אני אישה מאוד מאוד עסוקה. כשאני חוזרת סוף סוף בלילה הביתה, אני לא מרגישה את הבדידות. כי אני כל היום עם אנשים, אני הרבה מאוד בנסיעות, ובכלל אורח החיים שלי הוא כזה שאני אינני חשה בבדידות. העצמאות הזאת הייתה שם תמיד, או שאחרי פטירתו היית צריכה להתרגל? לחיים הזאת לא, כאישה לבד. לא, אני הייתי עצמאית. להיות אשת פוליטיקאי, בעיקר אשת שר אוצר, שעסוק, אפשר לומר, 24 שעות ביום, את לומדת להיות עצמאית. נסעתי הרבה לבד, נסעתי בשליחויות ויצו לבד. ומבחינות מסוימות לא הייתי עצמאית. יצחק קיבל על עצמו את כל הנושאים הכלכליים של הבית, וזה היה בשבילי קושי, אבל... למדתי. העבודה שאת עושה כנשיאת ויצו בשנים האחרונות עוזרת איכשהו להתמודדות עם השבר הזה? הוא גם נפטר במוות נורא פתאומי, בלתי צפוי. מאוד מאוד עוזרת, מאוד עוזרת. כי אחרי השבעה חזרתי לשולחן שלי, לכיסא שלי, וכיוון שיצחק לא היה חלק מהחדר הזה, לא היה חלק מהעבודה שלי,
אני חושבת שזה מאוד עזר לי, כי המשכתי בפעולות שעסקתי בהן קודם. אולי השקעתי את עצמי עוד יותר לתוך העבודה. מה הכי קרוב אלייך מכל התחומים שויצו עוסקת בהם? ילדים, קשישים, מעמד האישה, לימוד במשפחה? מה הכי נוגע לך? אישית, טעם אישית. אני לא פעם שואלת את עצמי מדוע. היום המצב הכלכלי מאוד קשה, ואני לא שואלת את עצמי, אם נצטרך לוותר על חלק מהפעולות בגלל מצב כלכלי קשה, על מה הייתי מוותרת? מאוד קשה לי לענות. נשים מוכות, למשל, זה נושא שמאוד קרוב לליבי. מעונות יום שמאפשרים לנשים לצאת לעבודה ושמאפשרים לילד להתחיל את חייו בצורה הרבה יותר מסודרת. בתי הספר וכפרי הנוער שלנו, מועדוני הנוער, כל העבודה שויצו ישראל עושה בנושא מעמד האישה ובכלל. קשה לך לבחור. על מה? על מה? מוותרים, אלוהים אדירים. כנסיעת ויצו, את מסתובבת הרבה בעולם, עוסקת הרבה בגיוס כספים. קשה לגייס כספים לישראל היום עם כל הבעיות התדמיתיות שאנחנו סובלים מהם? את נאנחת, תסבירי את ההנחה. אני נאנחת, מפני שרק אתמול בלילה חזרתי מלונדון, ואני חייבת לומר שכישראלית היה לי מאוד קשה בלונדון. למרות שאני הייתי רק בקרב יהודים, לא חשתי שם באנטישמיות ולא חשתי בשום דבר שלילי כלפיי באופן אישי. אבל כשמתחילים לשאול אותי כל מיני שאלות קשות, כמו מדוע הצבא שלכם מתנהג כפי שהוא מתנהג, והאם לא די לכיבוש, והאם לא הגיע הזמן לסגת מההתנחלויות וכו' וכו'. את מדברת על שאלות שנשאלות מתוך הקהילה היהודית שם. מתוך הקהילה היהודית. שאמורה לתרום כספים. בדיוק, מפני שהם מאוד סובלים שם מאנטישמיות, והם כאילו מחפשים תשובות לשכנים שלהם, לחברים שלהם, הלא יהודים. והם בהחלט, למרות שצר להם על כל הסבל שלנו ועל הפיגועים וכולי, עם כל זה הם מרגישים לא נוח. לא נוח כיהודים שצריכים להגן על מה שישראל עושה, כשהם לא תמיד מסכימים עם מה שישראל עושה. בפרויקטים שאתם עושים כאן, יש כאלה שמבחינתך כישלון? פרויקטים שקרסו? לא, לא. מה שכן, לפעמים צריך ללכת קדימה, יש נושאים חדשים שצריך לעסוק בהם, ויש נושאים שאולי אפשר לוותר עליהם. פעם, למשל, היינו עוסקות הרבה מאוד בהדרכת נשים לכלכלת בית, כל מיני נושאים שהיום אפשר בלעדיהם. היה ניסיון להקים בית ספר יהודי ערבי ביפו, שבסופו של דבר נכשל דווקא בגלל ההורים היהודים, לא? לא, לא בית ספר, לא בית ספר, מעון יום. כן, מעון יום. ומה קרה איתו? יש קושי, לא שהוא נכשל, אבל יש קושי, הורים יהודים שאומרים, אנחנו לא רוצים שהילדים שלנו יהיו יחד עם ילדים ערבים. אגב, הייתה לנו גם בעיה עם יהודים, אימהות ישראליות, שלא רצו שילדים יוצאי אתיופיה יהיו באותו מעון. אני עוטפת אתכם לפרסומות, אבל עוד לפני זה, ויצו מתעסקת המון בקליטת עלייה, באינטגרציה. קשה לך לראות את הגזענות, את הפערים, את הניכור של רובנו? מאוד קשה לי, מפני שאנחנו עוסקות הרבה מאוד בנושא של צמצום פערים, לא רק בקרב היהודים, אלא גם בקרב המיעוטים. למשל, אנחנו עובדות עם הבדואים, עם הצ'רקסים, עם הדרוזים, עם הערבים באופן כללי. די לדפוק את הראש בקיר. בבקשה? די לדפוק את הראש בקיר מבחינת התחומים האלה כאן בארץ. לא, לא. יש הרבה מקומות שבהם אנחנו מצליחות, ויש בעיקר בקרב המגזר הדרוזי, אנחנו עושות עבודה נהדרת, וזה מתקבל גם בצורה מאוד חיובית. אבל לפעמים זה יוצר בעיות. מיכל מודן יוצרת אותך לרגע, אנחנו יוצאים לפרסומות ותכף נמשיך. תודה. שלום לכם, אנחנו כאן עם מיכל מודעי, שוב שלום לך. בואי נדבר עוד רגע על יופי. יש טענה שאומרת שלאישה יפה קשה הרבה יותר להתבגר, היא כאילו מאבדת יותר. זה נכון, את חושבת? זה נכון אם היא שמה את כל יהבה על היופי. אם היא מפתחת תכונות אחרות, ואם היא שלמה עם עצמה, אני לא חושבת שזה צריך להפריע, עוד קמת, פחות קמת. אבל כן, כמובן שאישה יפה
מסתכלים עליה במיקרוסקופ ומחפשים מה לא בסדר ומה התווסף שלא צריך להיות שם. עד כמה את מתעסקת בזה היום? בהופעה החיצונית, בשימור ההופעה החיצונית, בלהיות יפה? אין לי זמן, הלוואי והיה לי זמן, הייתי עושה הרבה, אני מודה ומתוודה, הייתי עושה הרבה יותר, אבל פשוט אין לי זמן. מה שאני כן מאוד מקפידה זה על היגיינה של האור, על ניקוי האור, אבל לא מעבר לזה. שאלה לסיום, אני יכולה לשאול שאלה רכילותית, תרשי לי אחת. למה לא? אנחנו ניתן לך הזדמנות להגיב על שמועה עקשנית ביותר ששוטפת את המדינה בחודשים האחרונים, ואי אפשר להתעלם ממנה עוד דקה נוספת. על קשר רומנטי בינך לבין ראש הממשלה, יש לך הזדמנות להגיב. מיכל מודעי. כבר הגבתי כל כך הרבה פעמים, אני אגיב עוד פעם בשידור, אחת. בשידור, כן. אני אמרתי לא היה ולא נברא, וגם אריק שרון בעצמו הכחיש את זה. מדי פעם אנחנו נפגשים באירועים, אם זה ממלכתיים או אחרים, והוא לוחץ את ידי, לפעמים אפילו נותן נשיקה, אבל אנחנו חברים כל כך הרבה שנים. אבל אפילו שני ילדייך באו עם הסיפור הזה הביתה, אני מבינה. נכון, הם מאוד כעסו, הם אמרו, כולם מדברים על זה, אמא, אנחנו צריכים להיות האחרונים לדעת שיש לך רומן עם אריק? טוב, הם מהר מאוד השתכנעו שזה לא היה ולא נברא. אז את מכחישה בתוקף. מכחישה בתוקף. בפני הילדים ובציבור בכלל. נכון. מיכל מודעי, אני מודה לך מאוד על השיחה. תודה רבה. תודה רבה גם לכם. להתראות. את ההזמנה הרשמית שיגר מובארק, אבל היוזמה הייתה של בן אליעזר. כתבנו המדיני יהודי סגל מוסר ששר הביטחון ביקש משר החוץ פרס לארגן את המפגש עם מובארק לפני כמה חודשים. חבר הכנסת יוסי שריד וחבר הכנסת לשעבר יוסי ביילין המליצו למובארק לפגוש את בן אליעזר כדי לחדד את ההבדל.